כי לנו, לנו, לנו ארץ זאת. 1897, בנימין זאב הרצל מקים את ההסתדרות הציונית, ולראשונה בהיסטוריה קיימת תנועה יהודית כלל עולמית פוליטית שמצהירה כי מטרתה הקמת בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל. בשנת 1904 הרצל נפטר. כאשר פורצת מלחמת העולם הראשונה, המנהיג העולה בתנועה הציונית חיים ויצמן פועל בממשל הבריטי על מנת להבטיח כי לכשיכבשו את ארץ ישראל מידי האימפריה העות'מאנית ששלטה בארץ, יהפכו אותה לביתו של העם היהודי. ואכן, בשניים בנובמבר 1917, עוד בטרם סיימו הבריטים לכבוש את כל ארץ ישראל, הודיע שר החוץ הבריטי ארתור ג'יימס בלפור שממשלת הוד מלכותו רואה בעין יפה הקמת בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל. הצהרת בלפור באה לאחר מערכה מדינית שניהלו ויצמן ונחום סוקולוב מול ראשי הממשל הבריטי. בתום המלחמה מקבלת בריטניה את השלטון על ארץ ישראל ומתחייבת כי תסייע למימוש הצהרת בלפור. בכתב המנדט ב-1922, היהודים מתבקשים להקים גוף שייצגם מול השלטונות הבריטים. חיים ויצמן, עתה נשיא ההסתדרות הציונית, מבין כי בכדי להקים מדינה בהמשך הדרך, יש לרתום את עוצמתם של כל יהודי העולם, ולא רק את 120 אלף היהודים החיים בארץ ישראל. ב-1929 מוקמת הסוכנות היהודית, שכל מוסדותיה מורכבים מ-50% נציגי ההסתדרות הציונית ו-50% מנהיגים יהודים מהעולם שאינם מגדירים עצמם ציונים, אך אוהדים ותומכים ביהודים אשר עולים ומתיישבים בישראל. בכך באה לידי ביטוי השותפות בין יהודי ישראל והעולם מאז ועד היום. הסוכנות היהודית נכנסת לפעולה. היא מקימה 171 יישובים חקלאיים עד קום המדינה ומעצבת את גבולות הארץ. מעלה יהודים בכל דרך אפשרית, אם בחלוקת סרטיפיקטים שאושרו על ידי הממשל הבריטי, ואם בארגון העלייה הבלתי לגלית. הסוכנות היהודית רוכשת אוניות, סוחרת ומכשירה ימאים ומבריחה 122 אלף יהודים בדרכים שונות לארץ. עד הכרזת העצמאות מעלה הסוכנות היהודית כ-350 אלף יהודים ומספקת לרבים מהם דיור ופרנסה. דוד בן גוריון נבחר לתפקיד יושב ראש הסוכנות היהודית ב-1935, וכשפורצת מלחמת העולם השנייה, מצהיר כי היישוב היהודי יילחם לצד הבריטים נגד גרמניה הנאצית כאילו אין ספר לבן, וימשיך להילחם כנגד הספר הלבן כאילו אין מלחמה נגד הנאצים. אלפי יהודים נרתמו למשימה ונלחמו לצד בנות הברית. ב-1931, לאחר הפילוג בצמרת היישוב, מוקם ארגון ההגנה בחסות הסוכנות היהודית והוועד הלאומי. הארגון מגן על יישובים, אוסף נשק ומקים את הבסיס הארגוני לצבא ההגנה לישראל. דוד בן גוריון נחשב כמפקד העל שלו. אחד מסליקי הנשק נמצא מתחת לבניין הסוכנות היהודית בירושלים, אותו לא הצליחו הבריטים לאתר בחיפושיהם. בעקבות עליית הנאצים לשלטון, מקימה הסוכנות היהודית ב-1933 את מפעל עליית הנוער, שמטרתו הגשמת חזון הציונות והצלת בני נוער על ידי עלייתם והתיישבותם בארץ. עד פרוץ המלחמה מגיעים ארצה כ-5,000 בני נוער מגרמניה, ממרכז וממזרח אירופה, וחייהם ניצלים. במהלך המלחמה ואחריה, קולטת עליית הנוער אלפי ניצולים נוספים. הסוכנות היהודית פועלת במרץ לבניית הארץ ומייסדת ב-1937 את החברה לפיתוח תל אביב, האחראית שנה לאחר מכן על הקמתו של נמל תל אביב, כתחליף לנמל יפו הערבי. בשנת 1937 מוקמת חברת מקורות וב-1945 חברת צים. הסוכנות היהודית מקימה עוד חברות רבות המאחות את התשתית הכלכלית של המדינה שבדרך. להצבעה הגורלית באום בכ"ט בנובמבר 1947 שולחת הסוכנות היהודית נציגים לראשי המדינות המצביעות ומשכנעת אותם באופן אישי. דבר לא נשאר ליד המקרה. עם הקמת מדינת ישראל הופכים ראשי הסוכנות היהודית לראשי המדינה. בן גוריון התמנה לראש הממשלה, ומשה שרת, שהיה ראש המחלקה המדינית, התמנה לשר החוץ. האספה המכוננת וכנשיא המדינה הראשון, חיים ויצמן, מושבעים בבניין הסוכנות היהודית, וכעבור מספר חודשים מתנהלות בו ישיבות הכנסת והממשלה הראשונות. עם כינונה של ממשלה, תפקידה של הסוכנות היהודית משתנה, וב-1952 נחקק חוק המסדיר את חלוקת העבודה בין הממשלה להסתדרות הציונית העולמית והסוכנות היהודית. הנושא מקבל אישרור באמנה שנחרטה בין הצדדים בשנת 1954, המגדירה את תפקידי הסוכנות היהודית במדינה. ארגון העולים בארץ מוצאם, הבאתם לישראל, טיפול בהם בתקופה הראשונה בארץ, ויישובם על הקרקע.
הסוכנות היהודית בתאום עם ממשלת ישראל אחראית על כל מבצעי העלייה. גולי קפריסין, מחנות העקורים באירופה, יהודי תימן ועדן במסגרת מרבד הקסמים, עולי עיראק במבצע עזרה ונחמיה, יהודי איראן במבצע קורש, עולים רבים מפולין, רומניה, לוב, הונגריה, מצרים ועוד. מאות אלפי עולים חדשים מגיעים בזמן קצר. על מנת לספק להם פתרונות דיור, בשנת 1972 מוקמת חברת הבת המיגור, חברת מגורים מובילה בישראל. בתחילת שנות ה-70 פעלה מדינת ישראל לקיים חיים יהודיים מעבר למסך הברזל, והסוכנות היהודית דאגה להעלת היהודים עם קבלת אישורי היציאה. ב-1990, אחרי נפילת המשטרים הקומוניסטיים, מפעילה הסוכנות היהודית מערכת לוגיסטית להטסת מאות אלפי יהודים לארץ, משקמת בתי כנסת ועורכת מחנות קיץ וסמינרים לעברית ולהיסטוריה יהודית. אחרי 70 שנה, חוזרים החיים היהודים לברית המועצות לשעבר. ב-1984 התנאים באתיופיה קשים מאוד, ובשל היעדר יחסים דיפלומטיים אין אפשרות לחלץ את יהודי המדינה. מדינת ישראל, יחד עם הסוכנות היהודית וגופים נוספים, מבריחה אותם בדרכים הכלכלות לארץ. ממבצע משה ועד מבצע שלמה בשנת 1991 מצליחים שליחי הסוכנות היהודית לחלץ את כל היהודים. כיום העולם חופשי, והעלייה לארץ היא אפשרות העומדת בפני רוב רובם של יהודי העולם. הסוכנות היהודית מביאה את היהודים לישראל, ובמקביל חושפת את ישראל לקהילות היהודיות בתפוצות. בצורה זו היא מצמצמת את ההתבוללות ומעודדת עליית יהודים לארץ בדרכים שונות. מדי שנה אלפי צעירים ישראלים יוצאים משליחויות מגוונות בקהילות היהודיות ברחבי העולם, ועשרות אלפי צעירים יהודים מגיעים לחוות את ישראל במסגרת פרויקטים רבים, ובכך הופכים לשגרירים של ישראל בארצותיהם. הסוכנות היהודית מעלה יהודים מרחבי העולם וממשיכה ותומכת בהשתלבותם בארץ. מיום היווסדה ועד היום העלתה ארצה 3.5 מיליון יהודים, ובסיועה הוקמו מאות יישובים, מושבים, קיבוצים, חבלי ארץ וערים. מטרתה העיקרית של הסוכנות היהודית כיום היא שמירת הקשר בין ישראל ליהדות התפוצות, עם דגש על חיזוק תחושת השייכות היהודית בקרב צעירים בארץ ובעולם וחיבורם למדינת ישראל. אנו מרחיבים את אחריותנו לא רק לאלו שצריכים ורוצים לעשות עלייה, אלא לכל היהודים באשר הם. הרצל וכל האדונים הנכבדים בבאזל יסדו את מדינת היהודים. וולפסון ונורדו ואוסישקין התוסס ומוצקין בכל הצירים של הקונגרס. וולפסון הביא למדינה